בל? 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 מה את עושה? מטס. ליום העצמאות. בל, די, נו. אחד בשביל אדם, אחד בשביל שחר. בל, די. אחד בשביל דוד שלך, בלפור. בל. אתה מרוצה עכשיו. נראה לך? קצת מגיע לי, לא? לאף אחד לא מגיע שיחטטו לו ככה בחפצים ויגלו לו את הדברים הכי אישיים שיש, לאף אחד. איך הוא מעז? אף אחד בעולם לא ראה את המחברת הזאת. אף אחד. אתה יודע, הייתה שם שנייה וחצי יום שאשכרה חשבתי על באמת לעשות את זה. אתה מבין? התחלתי לסמוך על הדפוק הזה. חשבתי שאולי... טוב, אין לי מה לחפש פה יותר. לאן את הולכת? אז ביי. לאן את הולכת? לא יודעת, אליהו, מה זה משנה? אף אחד לא חיפש אותי אז, אף אחד גם לא יחפש אותי עכשיו. אני אחפש אותך. למה? למה בכלל אכפת לך ממני? לא יודע, את באמת טובה בלהרחיק ממך אנשים, אבל איכשהו לי עדיין אכפת. אין לך מושג כמה. דווקא יש לי, אני חושב. אתה דפוק, אתה יודע את זה?